שלום לאריאל קלנר מהליכוד, בוקר טוב אדוני. בוקר טוב לכם. תגיד, הקואליציה לא מתפרקת לנו מתחת לאף, נכון? או שכן? תגיד לי אתה. קודם כל, אני לא יכול לדבר בשם כולם. ברור, אני ברור. אני מקווה מאוד שלא, ואני רוצה להאמין שלא, כי כולנו מבינים שכולם צריכים לדאוג באחריות. הקואליציה הזאת קמה לפני 4 חודשים. מי שרוצה לפרק אותה היום כדי להחזיר ממשלה שתלויה בשמאל הכי רדיקלי וגורמים אנטי-ציונים, אז בסדר, אתה יודע, יש לו כנראה בעיה בשיקול דעת, אבל אני מעריך ומקווה שאין כאלה, ושכולם יתעשתו, ובמיוחד אני, עוד פעם, יש פה ממשלה שיש לה הנהגה, ויש פה ראש ממשלה. יש לנו גם את החרדים שאומרים, אם אין חוק גיוס, אין תקציב, ואומר אין ממשלה, הולכים לבחירות. יש גם בן גביר. לא התכוונתי שכולם יתעשתו. כן, יש גם בן גביר, תקשיב, זה כבר כמעט כל המרכיבים של הקואליציה. לא נשארו עוד הרבה שחקנים מהשולחן, כולם כועסים. אז הנה, אני מבין שיש בצד אחד רצון גם לבוא ולהראות, אנחנו דורשים 1, 2, 3, ואנחנו נלחמים בשביל מה שחשוב לנו, ואם לא, אז זה בסדר, זה מצד אחד להגיד את הדברים. מצד שני, בסוף צריך להיות מבוגר אחראי, או כל אחד צריך לגלות בגרות נקרא לזה ככה, ולהיות בעצמו קצת אחראי, ולהבין שמדינה וממשלה מנהלים, ובטח ממשלת ימין, שכמו שאמרתם כבר, כשציימתי שדיברתי לפני, שהולכת מול רוח חזקה מאוד, מול צונמי. זאת לא ממשלה שיש לה רוח גבית של הממסד, של התקשורת. זו ממשלה שצריכה להיאבק על כל הזזת עת ממקום למקום מול כוחות אדירים שלא רוצים לראות אותה. אם כל המרכיבים שכן רוצים שהממשלה הזאת תתקיים לא ידעו לעבוד ביחד, אז אתה יודע, אז חבל מאוד. אבל אני מעריך שכולם בסוף מבינים, גם החרדים וגם איתמר בן גביר. תגיד, היה והדיונים פסגת קמפ דיוויד בבית הנשיא מתפוצצים והעניין הזה מסתיים בלא כלום. הולכים לחידוש החקיקה? מה הסטטוס בעצם? מבחינתי היה לחוקק כבר אז באותו יום שבו הופסקו השיחות. אני כחבר ועדת חוקה פעלתי, עמלתי, עשיתי כל שביכולתי, הגשתי הסתייגויות, עשיתי כל מה שאני יכול כדי שזה יוגש להצעה לקריאה שנייה ושלישית. אני לא מנהל את המדינה, אין עליי גם את האחריות לשמחתי, האחריות על מדינה שלמה ועל כל האספקטים שלה. זה יש לראש הממשלה, אני שואל אותך, לאיזה אסכולה בתוך הליכוד אתה שייך? כי יש אסכולה שאומרת, צריכים לדחות את החקיקה, לבטל אותה, לרדת מהעץ הזה ולהתחיל לנהל את המדינה הזאת והתמקד בנושאים אחרים. ויש אסכולה שאומרת, בכל הכוח רפורמה, ואם הדיונים מתפוצצים, צריכים לחוקק ויהי מה. לאיזה קבוצה אתה משתייך? אני מאלה שאומרים שחייבים רפורמה במדינת ישראל במערכת המשפט. חייבים לעשות אותה. צריך לעשות אותה. לבחור ולעשות את זה בדרך הנכונה. הדרך הנכונה כמובן הכי טובה והאופטימלית שכולנו היינו רוצים לראות זה הסכמה רחבה ככל הניתן, כי יש הסכמה כזאת בציבור. ואם היה וזה לא קורה, כן. היה וזה לא קורה, אז צריכים גם בדרך לבוא ולחוקק את הדברים. אני לא, אתה יודע, צריך לבוא ולעשות את זה. זאת אומרת, זה המנדט שלנו, זה המחויבות שלנו. אם נעשה את זה מחר, מחרתיים, או מתי, באיזה רגע נתון, אני לא יכול לקבוע, אני גם לא חושב שזה נכון לקבוע, כי זה גם לא דרך נכונה לנהל מסע ומתן. כן, אתה יודע. אתה יודע, אתה לא נכנס לחנות ומתחיל להתמקח עם המוכר, ואתה אומר לו, אם לא מסוגר איתי תוך חצי דקה, אז אני קם ויוצא. מה האירוניה? האירוניה היא שהארכיון זוכר. ואנחנו ניהלנו שיחות, לא רק איתך, אלא עם עוד הרבה חברי כנסת מהליכוד, לפני 1.5 חודשיים, ונשבעו לי כולם, באבי אבותיהם, שרפורמה תעבור והיא מה, והם יעשו הכל כדי שהיא תעבור. ועכשיו כולם מסבירים לנו שצריכים לחכות, ובשום שכל, ולהבין, ולראות. הקיצר זה דרך מודלת לומר, הרפורמה מתה. עמדתי, אני לא חושב שהרפורמה מתה. אני לא חושב, אני אגיד לך משהו, תראה, בתחילת שנות ה-80, בראש ממשלת בריטניה עלתה מרגרט תאצ'ר. מרגרט תאצ'ר ניסתה לעשות רפורמות כלכליות. ניסתה. בפעם הראשונה, והיא נסוגה מתוך מחאה אדירה שעשו מולי הקורא הפחם. אמת. שנתיים אחר כך היא חוקקה את זה. היא העבירה את זה, היא הצליחה. אז זה שאתה לא מצליח בפעם הראשונה, היה לה רוב קואליציוני, אני אולי לא בקיא בכל הפרטים שהיו שם בנג, אבל היה לה רוב קואליציוני. לא, המחאה שהתקעה את בריטניה, אין ספק. אנחנו זוכרים את האירוע הזה. כן,
אבל מה? שנתיים אחרי זה כן הצליחה. כלומר, אז זה שהיא נסוגה בשלב מסוים, כי באותו רגע אי אפשר היה, הקונסטלציה הפוליטית לא אפשרה. אז אתה אומר, אוקיי. אז אני אומר, אם אנחנו נחכה קצת. אתה אומר, נחיה ונראה. אנחנו גם מחויבים לזה, גם יש פה ציבור, יש גם תקשורת ואנשים כמוך וששואלים את השאלות הנכונות ודורשים מאיתנו תשובות, וזה בסדר וזה טוב מאוד, ואנחנו צריכים את השאלות הנכונות, אנחנו צריכים, אני השתתפתי בהפגנה. יקירי, אז מה נסתיים לי לצערי? אני צריך לשחרר אותך להמשך הבוקר הזה. תודה רבה, חבר הכנסת אריאל קלנר מהליכוד. תודה רבה, בוקר טוב. תודה.